קרניבורים יקרים, אני כאן בתל אביב, תקף אותי רב, מה אני אוכל? כמובן שבשר, בואו אחריי, תראו מקום מדהים, מטורף, סטייל המערב הפרוע, קדימה, בואו נאכל. הגיע הזמן לשבת לאכול בסטקיית הבוקרים, הנה הוויסקי שלי הגיע והנה הבוטנים, מי שלא יודע, כאן אתם מפצחים את הבוטנים, אוכלים אותם וזורקים את מה שנשאר על הרצפה, חוויה אחרת של טקסס, חיים. הגעתי למקרר ההפתעות. מקרר ההפתעות בשפה קרניבורית זה מקרר ראשון, ששם כל הקסם קורה. הנתחים נחים, מתיישנים בצורה מבוקרת, וכך אנחנו נקבל נתח שהוא הרבה יותר נימוך, הרבה יותר עסיסי והרבה יותר עם טעם. אתם כבר מכירים אותי, אני בטוח, אז קחו כמה שניות להבין מה אני הולך לאכול, בינתיים נאכל את הראשונות. טוב, מה יש לנו כאן? חמוצים, חומוס שמכינים על המקום, פלאפל שעובר במסורת, המתכון שלו, וכמובן הכבד של דבורה, כבד קצוץ עם בצל מטוגן מלמעלה, וחזרת. תקשיבו, מנות פתיחה ומנות ביניים יש פה באזור ה-30, אני לא מגזים. כל אחד ימצא את המקום שלו. אם אתם בטופ, באמצע, עממי, קצת יותר יוקרתי, הכל יש לכם. עכשיו נעבור לבשר. אבא, אז יש לנו כאן פורטר האוס. אם תראו את מידת העשייה של הפילה, שזה די קשה לייצר שגם הפילה וגם הסימטה היו באותה מידת עשייה, זה מדהים, הגיע הזמן לאכול. רך, מדויק, ג'וסי, כמו שאני אוהב. והנה עכשיו נוחת אליי האנטריקוט על העצב שאני אישית בחרתי. עובי מושלם של 2 סנטים. בואו ניקח את השפיץ, הריח של האישון. כל כך ג'וסי. וזה הפינוק האמיתי של כל קרניבור. הבשר על העצם. מה אני תמיד אומר? כיף גדול. סלם, אתה יכול לבוא לעזור לי רגע? מה הולך פה? ביקשתי בכוונה שיביאו לי במיוחד את הכפפה הזו. למה? כולם יאכלו עם סכין ומזלג. אני אישית... נקניקיית עגל, מגה נקניקיית עגל, שאתם חייבים לאכול. אומרים שקינוח יש לו קיבה נפרדת. וואי, וואי, וואי. מה זה הדבר הזה? זה נקרא אוקרת קרמבו. רגע, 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 רגע. תראו מה הולך פה. איך ניגשים לדבר כזה, אני לא יודע. יש גם את התחתית וגם את הביס. צריך שתי קיבות נפרדות. סטקיית הבוקרים. טוב, סיימנו את הצילומים, תודה רבה לכם. פינוח, קיבה נפרדת, לא?